המטרה של הטיפול הנפשי בעיניי היא לעזור למטופל לגייס כוחות של תקווה על מנת לשנות, להרחיב את המצב התודעתי שלו ולאפשר לעצמו מציאות פנימית שאחר כך תבוא לידי ביטוי במציאות החיצונית של החיים שלו. אני מטפלת בעיקר, ההתמחות שלי וטיפול היא בנשים שרוצות להביא ילדים לעולם בפריון ובפוסט-טראומה. ולמעשה זה שני אוכלוסיות שהמפגש הראשוני בטיפול הוא עם המון ייאוש. טיפול בעצם עוזר להם לגייס כוחות של תקווה ובעצם להרחיב את התודעה שלהם על מנת להרגיש שהם כן מצליחים להשפיע על העולם וגם מצליחים להשפיע על הגוף שלהם כדי להשיג את מה שהם רוצים. חולי זה מצב שבו אדם נשלט לגמרי על ידי הכוחות הפנימיים שלו, על ידי הכוחות שמייאשים אותו, וחולי הוא המצב שבו הוא חווה את עצמו כמי שאין לו סיכוי בכלל לצאת מהמצב הזה, ואז הוא פונה למנגנוני הרגעה חיצוניים. ואז לדעתי הוא במצב של חולי, שהוא לא רואה, הוא לא יכול לראות את הכוחות הפנימיים שיכולים לעזור לו לרפא את עצמו, לקדם את עצמו. הוא בעצם מנותק מהתקווה, אפשר להגיד. אין דבר כזה מצב נפשי אופטימלי. להיות בן אדם זה להלך באיזושהי דרך, והדרך הזאת היא הדרך שבה אנחנו עוזרים לעצמנו יותר ויותר להתפתח, באופן שאנחנו מגדילים את הרווחה הפסיכולוגית שלנו כל פעם יותר ויותר. ולכן אין איזה מצב אופטימלי כזה שכשאדם מגיע אליו אז הכל בסדר. יש דרך, ובדרך הזאת יש כל מיני משימות, התפתחויות שלנו כבני אדם, ובדרך הזאת יש גם את העניין הזה של איזה סוג של עמדה אנחנו מייצרים כדי לעזור לעצמנו להתפתח. ואני יכולה להסתכל על הדרך שלי האישית ולהגיד שבאמת יותר ויותר יכולתי לגעת במצבים אופטימליים בחיים שלי כשלמדתי לעשות את ההבחנה בין שמיים וארץ. אני הרבה שנים הייתי קצינה בצבא, ומבחינתי היה רק מה שאתה רואה זה מה שקיים. לא היה בכלל אספקט אחר של החיים, היה קיום ארצי. ואז קיבלתי להיות קצינת נפגעים בצבא, ופתאום נחשפתי דרך השכול והליווי של משפחות שכולות למימד הרוחני של הקיום ולכוח של התקווה והאמונה. ללכת אל עבר המצב האופטימלי, זה המקום הזה שכל פעם אתה לומד יותר טוב לשלב בין קיום ארצי, בין מימד ארצי של הקיום למימד רוחני של הקיום, כי כל הזמן זה פועל כמו כלים שלובים. המקום שבו נחשפתי לרוחניות בכלל היה, כמו שאמרתי לך קודם, כשהתחלתי את תפקידי כקצינת נפגעים בצבא. ולמעשה, באותו רגע שהתחלתי את התפקיד, אז נפגשתי עם מימדים רוחניים של קיום. עד כמה כוח האמונה עוזר לאנשים להתמודד עם משברים, עם משברי חיים, ובטח עם משבר של אובדן ילד. ואני חושבת שהרגע המכונן במפגש שלי עם רוחניות היה, שאני עצמי, תוך כדי התפקיד, נקלעתי למשבר אישי מאוד קשה, ואז הלכתי לאחד האבות השכולים, איציק כהן, זיכרונו לברכה, שהבן שלו, פיני כהן, נהרג בהיתקלות בעזה, וביקשתי ממנו שיקח אותי כדי לקבל ברכה מרב. ואז הוא הסתכל עליי ככה בעיניים הטובות שלו, ואמר לי, יעל, את לא צריכה שאני אקח אותך לרב, את יכולה לדבר עם אלוהים לבד. ובהתחלה לא הבנתי על מה הוא מדבר, לא היה לי ברור, כאילו, למה הוא בעצם, רק ביקשתי ממנו שיקח אותי לרב. אבל אחר כך הבנתי את העומק של הדבר הזה, ועשיתי ניסיונות לדבר עם אלוהים. ואז לאט לאט נחשפתי למימד הרוחני של הקיום, ועל ההשפעה שלו עליי, ובוודאי משם על ההשפעה שלי כמטפלת. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויאמר אלוהים יהי אור. טיפול בעיניי הוא להביא אור. אור בעיניי זאת מודעות, להדליק אור על מה שבחושך.
ומתוך המקום הזה של מודעות מתפתח התהליך הטיפולי. אני מאוד מתחברת לאמרה של אלי ויזל, חתן פרס נובל לשלום, שאמר שכאשר אתה מביא חיים לעולם, אתה חייב להגן עליהם באמצעות שינוי העולם. כשאני נקלעתי למשבר אישי, אז הדבר הראשון באמת שפניתי אליו, כי זה מה שחשבתי בתור יהודייה חילונית במדינת ישראל, הלכתי הרבה מאוד לסדנאות של בודהיזם, להרבה מאוד ריטריטים, ולא הרגשתי בבית, זה לא דיבר אליי בכלל. ואז יום אחד קיבלתי ברושור במקרה על סוף שבוע שמתקיים במרכז קבלה רוחני בצפת, וזה סוף שבוע שעסק בפסיכולוגיה ויהדות. וזה היה רגע מאוד מכונן מבחינתי, שפתאום הבנתי שהיהדות, ולא במימד הדתי של היהדות כמרחב קיומי, יש לה הרבה מאוד תשובות ויכולה, ממש הרגשתי בבית, והרגשתי מאוד מאוד נוח במקום הזה, וככה בעצם התחברתי מיום ליום יותר ויותר אל המרחב של הריפוי הרוחני היהודי.